שלום לחבר הכנסת סמי אבו שחאדה, יושב ראש בל"ד, שלום. בוקר טוב, אלכסה. טוב, אז חבר הכנסת אבו שחאדה, תעשה לנו סדר, ממקור ראשון, באמת פירקת את השותפות הזאת בגלל רוטציה על מקום 60 מול טל, או שידו של יאיר לפיד בדבר? אין לזה שום קשר למציאות, כל הטיעונים האלה שבל"ד רצתה לפרק. אנחנו עשינו את כל מה שאפשר דווקא כדי לשמר את המשותפת, בניגוד לזה שהיה לנו הסכם חתום עם חד"ש, שהסדיר דווקא גם את עניין הרוטציה והסדיר את הכל. ומי שרצה לעשות שינויים בהסכם ברגע האחרון היה חד"ש, ואנחנו גם הסכמנו לשינויים, וגם הסכמנו שיהיה בורר בינינו דווקא שהיה מנהיג בחד"ש, שהוא ראש ועדת מעקב העליונה, מוחמד ברכה. אז מה בכל זאת קרה שם, חבר הכנסת אבו שחאדה? למה לדעתך, כמו שאתה אומר, הם פוצצו את הסיכומים ביניכם? היה תרגיל מסריח עם לפיד ואיימן עודה וטיבי לנסות להוציא את בל"ד מהמערכת הפוליטית, והם קיבלו בדיוק את ההפך. אז אנחנו לא צריכים להאמין להחשות של איימן עודה וטיבי בימים האלה, וגם של יש עתיד בעצמם. אלכסה, אני הייתי שם, ב-10 בלילה, כמה דקות לפני שהלכו להגיש רשימה. התחבקנו אני ואיימן, והכל היה כבר מאחורינו. אמרתי להם, אני חותם על מה שאתם רוצים. אם יהיה משהו, ניקח אותו לבוררות אצל צד שלישי, שאתם תחליטו מיהו. הכל היה בסדר, הכל נגמר. ואז מאחורי גבי הולך טיבי ואיימן ומגישים רשימה. למה בעצם? מה הם רוצים להשיג לדעתך? אני חושב שהם התחילו לשחק לידיו של לפיד. אני חושב שכנראה היה לחץ גדול מלפיד. זאת אומרת, רק שנבין, אף אחד לא עדכן אותך. הרגע, הפעם האחרונה שבעצם אתם מדברים על סיכום, על מצב שבו כולם רצים יחד, ואז באיזשהו מחטף של הרגע האחרון שאתה לא מודע אליו. ואז הם מבקשים כמה דקות להכין את הניירת. עכשיו, על הניירת ישבו גם החבר'ה שלנו וגם החבר'ה שלהם. הניירת הייתה מוכנה כבר ב-5. כן. הכל היה מוכן, אני הופתעתי מה יש עוד פה להכין. אמרו לנו, אלה דברים טכניים, תן לנו כמה דקות ונלך להגיש ביחד את הרשימות. יש לך איזושהי הוכחה לזה שבאמת לפיד הוא מעורב? זה הוא שדחף אותם להתפצל? אנחנו שמענו את זה ישירות מאנשים של לפיד. שמה? שהיה שיחות בין איימן ללפיד בעניינים האלה. והם רואים את לפיד יותר קרוב אליהם כנראה. זאת אומרת, אתה אומר שמכינים פה את הקרקע לזה שהרשימה המשותפת, מה שנשאר ממנה, חד"ש וטל, בעצם ימליצו על לפיד כראש ממשלה, ואולי אפילו יותר מזה, ישבו בממשלה, והתנאי של לפיד היה שבל"ד תהיה בחוץ. אלכס, הפוליטיקה שופטים במבחן התוצאות. אמירות יכולות להיות האמירות הכי טובות בעולם, הכי נעימות בעולם. בסוף התקבלה החלטה שאיימן וטיבי מוצאים את בל"ד מהמשותפת והולכים לבד, בצורה גם שלא מאפשרת לבל"ד לרוץ, דרך אגב, כי את יודעת, צריך להגיש שם ניירת. הניירת שלנו הייתה אצלהם. לא היה להם אפילו קצת יושרה להחזיר לנו את הניירת ולהגיד לנו, סמי, אנחנו מתנצלים, החלטנו ללכת לבד, כך אתה הלך לבד. השאירו את הניירת שלי, אם לא היה לי עוד עותק שלי והייתי מוכן, כבר לא היה בל"ד. אגב, זה אומר שהקמפיין של הימין, של נתניהו, הוא בעצם קמפיין נכון. לפיד יקים ממשלה עם המשותפת. הוא קמפיין נכון, אבל הוא קמפיין גזעני, אלכסה. מורן, יש פה ניסיון, גם אני כבר לא שותף שלהם, אלכסה. אין שום הצדקה לצאת נגד הלגיטימיות של מפלגות חשובות בחברה הערבית. דווקא אולי יש לגיטימיות, כי אומרים שאתם קיצוניים. כולם אומרים שאתם קיצוניים. אולי אפילו בקרב חלק מהנבחרים שלכם רואים בכם קיצוניים, אחרת אתם לא הייתם נשארים בחוץ. האמת, אלכסה, שזה ממש מוזר. זאת מורן, חבר הכנסת אבו שחאדה, זה מורן כאן באולפן. מורן, אני מתנצל. אני מתנצל, מורן. מורן, זה נורא מוזר מה שאת אומרת. למה? כי מי שיש לו את המצע הכי דמוקרטי,
והכי אנושי, שמבוסס על זכויות אדם, שזה בלד עם רעיון מדינת כל אזרחיה, נתפס כדבר קיצוני במערכת הפוליטית בישראל. מי לא נתפס קיצוני? מי שבעד כיבוש, מי שבעד דיכוי של עם אחר, מי שבעד מדיניות גזענית וחוקים גזעניים וקמיניץ וחוק הלאום, נתפס כשחקן לגיטימי. מי שבעד לפרק את כל החוקים הגזעניים okay. ולבנות חברה ומדינה יותר דמוקרטית ויותר שוויונית כמו בלד, okay. כביכול הוא הקיצוני. אני חושב שזה מקרה הזוי. אני רוצה רגע להתקדם, כי יכול להיות שזה לא נגמר, אם אנחנו מתקדמים בתיאוריה הקונספירטיבית, זה לא נגמר התרגיל המסריח שאתה מתאר, ויכול להיות שביש עתיד, דווקא ביש עתיד, יגישו בקשה לפסול אתכם. שמעת על זה משהו? אתה מוכן לאופציה הזאת? אנחנו תמיד מוכנים, כי היסטורית היה ניסיון לפסול את בלד, והיינו הולכים לבית המשפט העליון, ואני גם זוכר שם את הדיונים פעם, באחת השאלות של אחד משופטי בית המשפט העליון, שופטי, שואלים את מי שייצג שם את המדינה, למה רוצים לפסול את בלד, ואז אמרו לו, כבודו, בלד נאבקים למען שוויון מלא. ואז okay. הוא היה בשוק השופט, ואמר להם, אתם לא מצפים אתה... ממני לפסול את בלד למען שוויון מלא. אם אתה צריך לאמר איך הסתיים כל הסיפור הזה, גם במקרה של טיבי ועוד, וגם במקרה שלך, כולם עוברים את אחוז החסימה, כולם נופלים מתחת לאחוז החסימה, איך זה ייגמר? לדעתי, כולם עוברים ב-4-4-4. אז אולי אתם מקבלים יותר מנדטים מאשר ביחד. אני חושב שזה מה שהולך לקרות, כי אני גם יכול להסביר את זה בקלות, כי הציבור שלנו הוא ציבור מאוד מגוון, ויש כל מיני דעות. ברגע שכולם התאחדו, מי שיותר קרוב לאידיאולוגיה מסוימת, הרגיש שהוא לא מיוצג מספיק, או שקולו לא בא מספיק חזק. עכשיו, ברגע שיש שלושה זרמים פוליטיים שונים, עם תפיסות עולם שונות ופרויקטים פוליטיים שונים, כל אחד יכול להרגיש שיש מישהו שיותר קרוב אליו, וזה יכול להרים את אחוזי ההצבעה בחברה הערבית. אז מיותר לי שאלות לך, חבר הכנסת אבו שחאדה, אם תרוץ עד הסוף, אם תראו בסקרים שאתם ככה מתגלגלים סביב השני אחוזים? זה טריוויאלי, טריוויאלי. אנחנו רצים בטוח עד הסוף, ואנחנו גם לא כל כך מתרגשים מהסקרים, כי בלד היסטורית בסקרים אף פעם לא שגשגה. גם כשהיה יוצא המדגם בלילה אחרי הבחירות, בלד לא הייתה עוברת, ואז בבוקר כולם היו מופתעים. אולי התברר בכלל שטיבי ועוד עשו לך טובה. עוד פעם עשתה היסטוריה, ועוד פעם בלד חבר הכנסת אבו שחאדה, בסוף התברר שעשו לך טובה גדולה, תקבל 4 מנדטים, תהיה עצמאי, תוכל לעשות, יהיה לך מרחב תמרון גדול, מה רע? להפך, אני די מרוצה מכל מה שקרה. אני רואה עכשיו את כל התמיכה והאהדה בקרב הציבור ובקרב פעילי בלד הישנים ובקרב חלק גדול מהצעירים בחברה שלנו. אני מאוד שמח. אוקיי, חבר הכנסת סמי אבו שחאדה, התחלנו מתרגיל מסריח, זה נגמר בשמחה, אבל זה לפחות מה שאתה רוצה לשדר החוצה, זה די ברור בשלב הזה. תודה רבה לך על הדברים. טוב, תזכרו, עכשיו אנחנו בשידור, נכון? כן. תזכרו. התפרסמו תוצאות בשני לנובמבר. בלד תהיה הפתעת הבחירות. אוקיי, אתה כמובן מוזמן לשידור המיוחד שלנו כאן בערב הבחירות וגם ביום הבחירות ויום למחרת ובכלל, תודה רבה, תודה על הדברים. תודה לכם.